רבי נחמן מגלה לנו יסוד מאוד גדול כיצד תתברך הפרנסה שלנו. אומר רבי נחמן, ככל שאדם זוכה יותר למידת הענווה, על זה זהו זוכה שפרנסתו תתברך. מהי מידת הענווה? מידת הענווה זה לראות שמה שאנחנו מצליחים לעשות, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נותן לנו כישרונות, להצליח בכל אחד כפי עניינו. לראות, כדי לראות, שזה לא בא מכוחי ועוצם ידי, זה לא שאני מוכשר כל כך, הקדוש ברוך הוא נותן לי את הברכה הזאת, נותן לי את עשייתא דשמיא, עוזר לי להצליח, איך עושים את זה? איך זוכים להשיב ללב, לראות שזה הכל מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, על ידי שאנחנו מתרגלים להודות לקדוש ברוך הוא. כשאדם מקבל משהו טוב, או זוכה לעשות משהו טוב, הוא מצליח באיזשהו עניין, בין אם זה ברוחניות, בין אם זה בענייני גשמיות, בין אם זה בענייני עולם הזה, תמיד לזכור יסוד וכלל מאוד גדול. להגיד לקדוש ברוך הוא תודה על ההצלחה. ההצלחה זה לא דבר מובן מאליו. הצלחה זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו להצליח. כאשר אנחנו רגילים לראות ולהתבונן שלמעשה כל מה שיש לנו זה מתנת חינם של הקדוש ברוך הוא, הוא לא חייב לנו את זה, זה הוא לא חתם איתנו על עסקה, על עסקה שהוא חייב לתת לנו את כל מה שהוא נותן לנו, אבל מטובו הוא רוצה לתת לנו את זה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? איך אנחנו יכולים לשלם? איך אנחנו יכולים להחזיר לקדוש ברוך הוא ולשלם לו על כל מה שהוא נותן לנו? אומר רבי נחמן, דבר נפלא, תגיד תודה לקדוש ברוך הוא. על ידי שאומרים תודה לקדוש ברוך הוא, זוכים להעלות את כל ההצלחות שלנו, את כל הכישרונות שלנו, את כל היכולות שלנו, לעלות למקום האמיתי, שזה ברכה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. וזוהי מידת הענווה. אומר רבי נחמן, ועל ידי הענווה האמיתית, שאדם שובר את הגאווה שלו, כוחי ועוצם ידי, עשו לי את החיל הזה, על ידי זה אדם זוכה שתתברך פרנסתו, ולא יהיה לו בעיות בפרנסה.